עכשיו אני מראה לך איפה, ואתה תיתן לי שיטה. תשלח אותם. תשלח אותם או שנתנו אותם. תן לי שנייה מתנית, תיגע פה. ברכו. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. וישלח אותם משה לתור את ארץ כנען ויאמר עליהם עלו זה בנגב עליתם את ההר וראיתם את הארץ מהי ואת העם היושב עליה חזקו ערפיה מעטו עם רב ומארץ אשר הוא יושב בה טובה היא אמרה ומהירים אשר הוא יושב בהנה במחנים ובמבצרים ומארץ השמנה היא עם רזה היש בעץ עם עין והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ והימים ימי ביקורי הנביא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועלמד יברך ירותה וימליך מלכותה ויצמח פורקני ויקרא משיחי וחייכון וביומכון ובחיית לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. שמי רבה מבורך לעולם ולמי ולמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לעילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן. מי שבח עושה קטן על המצווה